הסיפור היומי, רב שלם, תרומם אותנו. היה יהודי מעניין שכולם קראו לו רב אברום החצי. וואה. לא רב אברום פוקס החצי, רב אברום החצי. והוא היה, כשכל הציבור היה בא לשמוע שיעור דף היומי והכל, הוא היה קבוע הולך וממלא לכולם כוסות תה, אבל רק חצי, הוא היה מקפיד על החצי. וואה. ככה, ומאז קראו לו את השם הזה, רב אברום החצי. עכשיו, זה לא שהוא היה קמצן, הוא היה יכול להכין לך כמה וכמה כוסות תה. אבל רק כמה חצאים. כן. ויום אחד הוא לא הרגיש טוב, הוא ביקש מהבן שלו שילך במקומו. הוא אומר לו, אבל תמלא את זה רק חצי, אל תשכח, רק חצי את כל הכוסות. והבן הלך, וגם מילא לכולם חצי, כולם שם ססו ושמחו, או, הנה בוך השם, יש לנו פה, שי עליה חצי, הנה זה ממשיך הלאה. הוא כמובן נפגע קצת, לקח את זה קשה. הוא חזר הביתה, ואומר לאבא, אבא, ופה שאתה עושה באמת כזה מעשה חסד, אבל כולם קוראים לך שם, אברום החצי וצחוקים, ולמה אתה עושה את זה? בוא תמלא להם שלהם. בוא נגיד לך, אבל אל תספר. יש שם איש אחד שהידיים שלו רועדות מאוד. ואם אני אמלא את, לכולם כוס מלאה וגם לא, אז זה ייפול לו ויהיה לו ממש בושות גדולות. אני מוכן לספוג את כל הבושות שכולם צוחקים עליי, רק שהאיש הזה לא יתבייש. איזה מסירות. שיהיה לנו יום נפלא. רוממת אותנו רב שלם, יום נפלא לכולם.